שלום חברים וחג סוכות שמח. אנחנו נמצאים בחג הסוכות ואני רוצה לקחת נקודה לחינוך, הערה שעלתה לי בחג הזה. ארבעת המינים, עוקדים אותם ביחד, מנענעים אותם, יש 4 מינים, הדס לולב, ערבה, אתרוג, וביניהם ערבה. הערבה זה מסמל לטלות טעם ולא ריח. את אחי לא יוצלח, את אחי פחות להתחבר אליו מבחינה חברתית. איך זה בחינוך? יש לנו, לכל ילד, יש את הילד האתרוג, המושלם, שהוא באמת לא עושה בעיות, הוא עושה מה שאומרים לו, ילד מתוק, אבל יש את הבחינה של הערבה. הערבה זה ילד מאתגר, ילד, ניקח לדוגמה ילד עם הפרעת קשב וריכוז, ההיפראקטיביות, הוא מאתגר את הבית, מפר את האיזון בבית, מוציא את ההורים מדעתם, את האחים שלו. מה עושים בכזה מצב? הערבה זה מלשון ערבות. במתן תורה כתוב בנינו ערבים בעדינו. מה זה בנינו ערבים בעדינו? מלשון ערבות בנקאית, כסף, הלוואה. ברגע הנקודה הראשונה שאנחנו לוקחים, שבנינו ערבים בעדינו. בנינו, אנחנו ערבים בעדם בשבילנו והם ערבים לנו. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה בפועל? איך מתנהגים עם ילד שהוא מתנהג כמו ערבה, מאתגר, פחות להתחבר אליו, והנטייה היא פשוט מאתגרת? מה עושים עם כזה ילד? מאוד פשוט. ערבה, אותיות בהיפוך בעירה. יש במקום 2 אופציות. אופציה אחת זה ליצור בעירה, שדה קרב בבית, ששם אנחנו מתמודדים עם הילד, צועקים, יוצאים מהכלים, יוצרים טריגרים, ואז האיזון לא רק מפר, נוצר קרע. או שאנחנו באים למצב של ערבה מלשון ערבות, לבוא בנחת, להבין שיש פה ילד שמתמודד, ואנחנו ההורים, המחנכים בכיתה, צריכים לעזור לו ולהתמודד, איך להתמודד עם הסיטואציה, כי הוא לא יכול לעזור לעצמו. את הבלנס הזה, את הערבות הזאת, יוצרים אותה מתוך נחת, אז אפשר להגיע לפתרון, וגם הילד ירגיש את זה והוא יתנהג בהתאם, למרות הטריגרים. פחות בעירה. ערבות זה הנקודה שלוקחים מחג הסוכות. שיהיה לכולנו שנה נפלאה ושמחה.